אבל לדוקטור אפרת צקבח. חברים, יש פה מתח מבצעי גבוה מאוד לפי כמות הכיסאות. אגב, זה התחיל מהמשפט שאמרה שיחידה 101 פורקה, בום, הלכו שלוש כיסאות על המקום. זה המועצה האזורית הזאת, בנזון, שנתנו חסות? בדיוק. כן, אתה רואה? שתי הערות שאולי לפני שאני מתכבד להזמין את תת אלוף אבי בלוט. הערה ראשונה, שאני מאוד מזדהה עם מה שאפרת אמרה, רגע לפני שהחוברת ירדה לדפוס, כתבנו איזה מין הקדמה, אתם יכולים לראות את זה בעמודים הראשונים של החוברת. ורגע לפני שהחוברת ירדה לדפוס, אמרתי לה, היה לה מעצבת, רגע, את חייבת למחוק משפט, היא אומרת לי, מה? אמרתי לה, כתבתי, מאיר הר ציון, הסייר, הלוחם, הנווט ואיש ללא חת. ימיינו, מה הבעיה? אמרתי לה, איזה קשקוש זה, איש ללא חת. הוא כותב על עצמו עשרות פעמים שהוא מת מפחד, ולמרות הפחד האדיר שמשתק אותו ומדביק אותו מאחורי הסלע או העץ, או ככה כשהצרות חולפים מעל ראשו, הוא מחליט להתגבר ולקום להסתער נוכח פני האויב. היא מחקה את זה והרגשתי שלם לצאת לדפוס. זה הערה הראשונה. הערה שנייה, שימו לב שחוץ מזה שכמובן התאריך הוא נכון ואנחנו בערב הקרב לפני 66 שנה, אנחנו גם ערב חג חנוכה. אם יש משהו שמאפיין את החג הזה, בוא נגיד בראשית הלחימה, בוא נגיד עד הקרב השמיני, בוא נהרג יהודה המכבי, 800 לוחמים אל מול 20,000 שמגיעים אליו מצפון. הלוחמה הייתה א', מעטים מול רבים, וב', כמו שמשה אמר בתחילת הערב, בתחבולות. לוחמת הגלרילה, לוחמת הקומנדו, זו לחימה שבעיקר אתה מפעיל את המחשבה, את השכל, את הטקטיקה הנסתרת, ואת יכולת ההגחה ממקומות שאף אחד לא חושב שתגיע. והלחימה הזאת שמתחילה, תכף אבי יזכור ויפרט, החל מלפני 3,600 שנה ועד היום, עוברת דרך החשמונאים בעוצמה רבה ומגיעה למאיר הר ציון. אם אבי זכה לעמוד בראש חטיבת הקומנדו, שהם אורחונה יחידות כמו מגלן ואגוז ורימון ודובדבן, אנחנו מדברים על 50 לוחמים, כמו שהרגע אמרה אפרת, משם זה מתחיל, עוד לפני שבכלל מתחילה סיירת מטכ"ל. למעשה, אברהם ארנן קורא למאיר הר ציון שיעזור לו לחשוב ולאמן את היחידה לקראת הקמת סיירת מטכ"ל בסוף שנות ה-60, אני לא טועה, 50, סליחה. ורק אז מתחילה באמת לקום סיירת מטכ"ל, שהיום כבר אנחנו מדברים באמת על היקף הרבה יותר גדול של פעילות הקומנדו. גילוי נאות, רגע לפני שככה אבי ניגש לתת את הרצאתו, לפני כ-21 שנה זכינו, חוץ מלהיות שכנים, גם להיות חברותה, אבי לימד אותי את המהר"ל נר מצווה, ממש על חג החנוכה, אז הנה סגירת מעגל קטנה. אבי, בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם. מתברר שזה המקום הכי בטוח פה הערב, לא מצב הכיסאות. אז קודם כל, אפרת, תודה על הדברים. אני חושב שסך כל ההרצאות שלנו מתכתבות אחת עם השנייה. אני אבוא אגב מכיוון מאוד שונה, ואני אראה אולי גם את נקודת הקישור, וגם אולי אני אביא את דעתי לגבי חלק מהדברים. אני אגב הולך הרבה יותר בכיוון המקצועי, ופחות הנורמטיבי ערכי שאפרת מאוד הדגישה בדברים שלה עד סוגיית חילוץ הנפגעים. ואני חושב שאגב השילוב של שניהם ביחד אולי ייתן טיפה יותר גם הקשר וגם הבנה, גם לסיור שתעברו וגם לפעולות שנעשו בעבר. אני התבקשתי לדבר על הקומנדו טיפה יותר בפרספקטיבה היסטורית, וכמובן דרך ההיסטוריה היהודית, למרות שיכולתי גם לקחת את זה לכיוון היסטוריה כללית. ואני מציע שנעשה איזשהו מסע משותף כולנו ביחד. אני אישית חוויתי את המסע הזה לקראת המינוי שעמדתי להיות בעצם המפקד השני של עוצבת הקומנדו להחליף את זיני, ובהכנה לקראת התפקיד אני בעצמי עשיתי את המסע שאני אנסה ככה לשתף אתכם בו היום בערב. והרבה פעמים אנחנו מסתכלים בתנ"ך כספר היסטוריה וכספר תיאולוגיה וככזה שמלמד אותנו ערכים חוזרים אל צור חוצבתנו, אבל מעבר לעניין הזה יש גם הרבה מה ללמוד על המקצוע
גם המקצוע הצבאי ובפרט על המקצוע של הקומנדו, וזה מה שאני אנסה טיפה להבליט את המילים האלה היום בערב. התקווה שלי וגם המשימה שלי שהפורום הזה, גם אם הוא לא עבר מילון מונחי תול וגם אם הצבא זה לא רמה חברה ושסה גידיו, סוגיית לב המקצוע הזה שנקרא קומנדו, אני מקווה מאוד שנהיה בסוף ההרצאה הזאת טיפה יותר שותפים לתחום. וזהו, אז בואו ניכנס לדברים עצמם. שלושה שקפים ראשונים, הם כדי, לפני שניכנס רגע לאותו מסע, הכוונה בשלושה שקפים הראשונים זה לדבר על כמה מושגי יסוד שילבו אותנו לאורך ההרצאה, שבלעדיהם יהיה לנו קשה לדבר. איזה כפתור זה? התחתון. התחתון. עובד? עובד. טוב, אז קודם כל בואו נדבר על לוחמה זהירה. שתיים, שלוש מילים. לוחמה זהירה או גרילה, תסתכלו בכל מילון, לא רק מילון למונחי תול. גרילה זה בעצם מלחמה קטנה. אוקיי? יש מלחמות גדולות, יש מלחמות קטנות, וגרילה זה מלחמה קטנה. ואגב, היא ניכרת, לרוב מדברים על יחידות עצמאיות, הם לרוב יפעלו מתוך איזשהו מרחב שנוח להם לעבוד, ולכן הרבה פעמים פעילות גרילה היא מתוך אוכלוסייה, ואם אין אוכלוסייה אז עוד מעט נגיע ונכיר את אורות וינגייט, אז צריך ביצרון, צריך איזה מקום מסוים שממנו אתה יכול לצאת לאותן פעולות שאותן אתה מבצע. המון תחבולנות, שנדבר עוד רגע מה זה תחבולנות, כי הרבה אנשים מתבלבלים מאוד במושג הזה שנקרא תחבולה, ויש עקיצה כמו הקרב ויש חזרה לאחור. בשונה מהצבא הגדול, וזה אחת הסתירות הגדולות בהטמעה של 101 בתוך 890 ולאחר מכן בתוך כל הצבא, זה של יחידות קטנות ועצמאיות שנוקטות בצורת קרב פשיטה. בשונה מהצבא הגדול, שהמקצוע שלו לרוב זה או להגן או לתקוף ולכבוש וליצור ממשל צבאי או להישאר לתקופה לא מוגבלת וכן הלאה וכן הלאה. ואולי בהקשר הזה אפרת אמרה בצורה מאוד יפה, אני אחזור לזה בהמשך, שההטמעה הביאה הרבה נורמות וערכים, שעד היום הספר, יש פה את אפרים אבני שהיה מגד 890, אני גם את צעדי הראשונים בצבא עשיתי בגדוד 890, לא חוזרים עד שמבצעים. היה לי מגד, קראו לו דרור ויינברג, זכרו לברכה. תאמינו לי, לא נס לחו בהיבט הזה של היחידה 101, והוא חינך אותנו הרבה דרך הרגליים בהקשר הזה שבאמת לא חוזרים עד שמבצעים, וזה רץ בפנים, וזה זורם בעורקים של הלוחמים גם היום של הצנחנים ושל 890 בפרט. אבל המקצוע הזה של הקומנדו, יכול להיות שבהטמעה ב-890 טיפה יתעמם. אתם תראו גם כן בסקירה היסטורית שהצורת קרב פשיטה הלכה והתמעטה בצהל. הקמת עוצבת הקומנדו אולי רוצה לחדש ולהביא את היתרונות המקצועיים שיש בעניין הזה, ואני אגע בזה בהמשך. ודיברו פה על סיירת מטכ"ל, אבל מה שקרה, יש פה את איתי, אני רואה פה שפיקד על שלדג, היחידות המיוחדות הפכו להיות במובן מסוים חשאיות ולא התמקדו בצורת קרב שיטה אלא בנושאים אחרים יותר מודיעיניים, ומצד שני אותה יחידה כמו 101 נכנסה לתוך הצבא הגדול שהתמחה בצורת קרב התקפה. נוצר איזשהו וקום באמצע של מסה קריטית שיודעת לבצע צורת קרב שיטה ובצורה מקצועית וטובה. אז על זה אנחנו ככה נדבר בהמשך. אז אם אני בסוף מסכם, אז זה לא טעות דפוס, לא קפץ לי זין במקום ג', זמישות באנגלית זה agility, אין לזה מילה בעברית, והמילה בעברית שנבחרה אגב גם אושרה, זה זמישות, זה שילוב של זריזות וגמישות, וצריך כאלה יחידות שהן קטנות, זריזות ומאוד גמישות, שוב באנגלית, תסתכלו אחרי זה במילון, נקרא agility, זה היכולת הזאת, זה לא רק להיות זריז, אלא גם היכולת שלך לשנות מצבים, מהגנה להתקפה, נדבר עוד מעט על ההיברידיות, שזה אחד המאפיינים של כוחות קומנדו, אבל זה קבוצות קטנות, ממש לא צבא גדול, ומאוד עצמאיות, יש להם את כל היכולות בפנים, כי הן הולכות לעבוד כנראה במקומות שיש נתק, כמו כפפות משי או מבצעים אחרים, שאין מילות תיאום ודיווח, או שחוזרים או שלא חוזרים, נדע בבוקר, פחות או יותר, וזה מה שהיחידה 101 עשתה. הדבר השני לגבי לסדר את המושגים, זה מה זה קומנדו, כי כולם אומרים את זה, אני גם שמעתי פעם ראיון עם גורדין שהיה מאוג 98, והמראיינת טלי ליפקין שחק אמרה לו, למה עוצבת הקומנדו? למה לא קראתם לזה אבשלום קור עיר שצריך היה לקרוא לזה עוצבת הפושטים? אז אבשלום, אז איך גורדין אמר משהו כמו, כשאבשלום קור יקים את הקומנדו שיקרא לזה עוצבת הפושטים. כרגע להביא את הנוער לסיפור הזה, עוצבת הפושטים כנראה זה פחות מושך, אבל עוצבת הקומנדו אנשים באים, אבל בגדול, נראה לי מפורטוגזית, אולי יש פה איזה פורטוגזי שיתקן אותי, בגדול קומנדו זה יחידת פשיטה. ואני לא הולך להתמקד בפעולות יחידים, לא של אהוד בן גרה, ולא של אפילו
שמעון ולוי, רק קראנו על זה בפרשת שבוע, בשכם, ולא ביונתן ונערו. זה פעולות יחידים, לא ניגע בזה. אנחנו נדבר על יחידות קומנדו, יחידות פשיטה. פשיטה, שוב, בשונה מהתקפה, אתה לא כובש ונשאר, יוצר ממשל צבאי, אלא זה צורת קרב שאתה עוקץ, יוצר איזשהו הישג, חבלה, חטיפה, מודיעין, אבל מנתק מגע לאחר מכן. זה לגבי סוגיית הפירוש הראשון. החלק השני של קומנדו זה מלשון קומנד. קומנד זה מפקד. עד היום, תבדקו אותי, כל לוחם ביחידת קומנדו עושה קורס מקים. כל לוחם הוא מפקד. למה? כי צריך מיומנות אחרת, כי אתה בנתק. אין עכשיו את ה... אתה לא נלחם עכשיו כחייל בתוך עכשיו אוגדה או גייס, ואם אתה נפצע, יביאו אלונקה, תעלה על הנגמש ותחזור לגבול. ביחידת קומנדו זה אחרת, אתה צריך מיומנות שונה, ואפילו לפעמים הסמל, פה אתם היום הולכים לדבר על פעולות של שתי חוליות של רביעיות, כאילו זה מטורף לגמרי, אז מה זה, כל לוחם הוא חייב להיות מפקד. וזה החלק השני של הקומנדו, מלשון קמנד. הדבר הבא שאני הולך לגעת בו, ואנחנו עדיין בשלב מושגי היסוד לפני הראייה ההיסטורית. עמלק, תעשו ויקיפדיה אחרי זה, מה זה עמלק? אף אחד לא יודע לסמן את הגבולות של עמלק, אף אחד לא יודע להגיד אם זה היה שבט או שזה היה עם, אחרי זה ז'אבו אולי יתקן אותי בעניין הזה, אבל עמלק הם פתאום מופיעים, הם פתאום באים והם עושים כל מיני, הם יוצרים בלגן ועוזבים, ואתה לא יודע לאן הם חזרו, אולי זה היה שבטים נודדים, לא ברור, הם מופיעים אצל דוד, הם מופיעים פה ביציאת מצרים, במדבר, אז אותם עמלק, אני טוען, הם היו לוחמי גרילה של פעם. ותראו מה הם עושים. כל עקרונות הגרילה, אחד לאחד. כתבו את זה, אגב, בתורה. לא היה צריך את מאוצה ואחרים שבאו מאוחר יותר. תראו, הכל כתוב פה. אשר קרחה, הוא בא אליך במקרה. לא איזה סיבה מיוחדת, הוא בא אליך. הוא תופס אותך בדרך. לא שאתה בתצורה צבאית, הלוחמים שבינינו בשניים לפנים, מוכן לרגע איקון להסתערות. לא. כשאתה בדרך, אתה לא מוכן, המגננות לא עובדות כרגע. ואיפה הוא מזנב בך? הוא בחיים לא תוקף את החזק. הוא תמיד את הנחשלים אחריך, כשאתה עייף ויגיע. אז יש מי שירצה להסתכל על זה בעניין התיאולוגי, כשאתה לא מאמין, אבל אפילו בצבאי נטו. הוא תופס את הקצוות החלשים, ושם הוא תוקף, ושם הוא עושה בלגן גדול, והוא בעצם גורם לאווירת טרור אצל כל האוכלוסייה שאותה הוא תקף. זה מה שהטרור, זה מה שהגרילה עושים. הם הולכים לאוכלוסייה אזרחית, הם הולכים לנקודות הרגישות. והמלך כבר עשו את זה אז. עכשיו אני אקריא לכם מה אמר, מה הוצא. לדוגמה, אגב, באותה מהפכה של הסינים נגד היפנים. הוא אומר שאם האויב תוקף, החוק הראשון, אנו נסוגים. אם האויב נעצר, אנו איננו מניחים לו. אם האויב מתעייף, אנחנו תוקפים. אם האויב נסוג, אנחנו רודפים. ולכן החוק הראשון הוא אף פעם לא תוקפים את החזק. אפרים היה מפי שלי כשהייתי מגד 101 באופרת יצוקה, הוא זוכר היטב, כשבאנו בהתקפה גדודית ופרצנו לתוך אל התטרה, איפה היו המחבלים? אבל כל פעם שנעצרנו, לא יזמנו, ממם לא עשה הגנה כמו שצריך, יצא לסריקה לא מובטחת, הם יצאו מאחורים ותקפו אותנו. כי הם מזנבים בנחשלים אחריך, הם מחפשים את התורפות, ואחד האתגרים היום, למשל, בלחימה בשטח אורבני, אל מול כוחות גרילה כמו חמאס או חיזבאללה, זה לא לאפשר קצוות חלשים, ככה אנחנו היינו קוראים לזה. אין קצה חלש בגדוד, הכל קצוות חזקים. וכל מי שיסכל, גם בצוק איתן, האירוע של אורון שאול, האירוע של הדר גולדין, זה בסוף קצוות חלשים שנתקלים בכוח, הם מצליחים ליצור עדיפות מקומית, גם אם זה באמצע חטיבת גבעתי, ולעשות שמות בכוחותינו, שעד היום אנחנו מלקקים את הפצעים עליהם. אז לכן בהקשר הזה, אני חושב שזה עניין עקרוני, שמי שמבין את עמלק, מבין מה אנחנו צריכים אולי לעשות לאויב בהקשרים האלה של ניצול יכולות הקומנדו. הראשון, לרוב תמיד אומרים איפה, מי הראשון הלוחם קומנדו, עכשיו נכנסים למסע. תמיד הולכים ישר לגדעון, ומדלגים על אחד מהגדולים בעיניי, שבאמת זה אברהם, שהוא המונותאיסט הראשון, והראשון שקורא בשם אחד, והוא מגייר את האנשים ושרה את האנשים, וכל הדברים שקשורים אליו, הוא כזה איש ענק, אבל שוכחים דבר אחד, הוא גם היה לוחם קומנדו. ולמה? אגב, כי התורה התקמצנה, עשתה את זה באיזה פסוק וחצי, פחות או יותר. אין מה לעשות, הררה, אתה אמור לדעת את זה בעל פה. אל תדאג, אני אקריא, מבטיח. בכל מקרה, יש פה את מלחמת העולם הראשונה.
אמיתית, לא זאת של 1914, מלחמת הארבעה נגד החמישה. ומלחמת הארבעה נגד החמישה, יש בעצם, אגב זה לא כזה הוגן, אומרים מה זה, חמש מול ארבע זה לא פייר, אבל יש פה באמת באמת כל מי שמסתכל וכל ספרי ההיסטוריה מראים את זה, מדובר בחמש מדינות שהן ערי, מין ערי מדינה, פוליס כזה, סדום, עמורה, קטנים, לעומת ארבע מדינות שהן ארבע אימפריות של אותה תקופה עם גדר לעומר. אגב, אותן בעיות כמו היום, איראן, עיראק, סוריה, לבנון, משם הם הגיעו, לא השתנה יותר מדי, אנחנו באותם אזורים. והחבורה הזאת היא מגיעה בעצם מצפון מזרח, כמו היום, והם עושים, הם מטילים מיסים, האלה קצת מרגישים ביטחון, במשך 13-14 שנה לא מביאים מיסים, ובסוף לארי הגדול הזה, אותם אימפריות נמאס, וגדר לעומר יוצא בעצם למבצע ניקוי, אחרי 12-13 שנה נגמרה לו הסבלנות, הם יביאו את המיסים ואימא, והם יוצאים למסע טיהור. והם בעצם יוצאים מצפון, אפשר לראות בעצם את התנועה שלהם, הם הולכים בעבר ירדן המזרחי, מה שירדן של היום, הם מגיעים עד לאזור המלונות של ים המלח, עושים תנועה בעצם צפונה, מנקים, אין להם שום התנגדות, הם פשוט לוקחים את כל השלל, לוקחים אגב שבועים, לוקחים את הנשים לשפחות, את הטף, הכל הם לוקחים איתם, ועולים צפונה, מגיעים לאזור הגליל, אזור תל דן. עכשיו כל אחד שידמיין את התמונה של אותם ארבע אימפריות, שהלוחמים שלהם עייפים, והיזנב בך את כל הנחשלים אחריך ואתה עייף ויגיע, הם עייפים, הם יגיעים, הם כנראה גם שיקורים, גם מניצחון, וגם שיקורים, פשוטו כמשמעו, נהנים מכל השלל שהם עשו. אגב, הם עשו רק טעות אחת קטנה. מה הטעות שהם עשו? הם לקחו את לוט, זו הטעות היחידה שהם עשו. אגב, נהוג להגיד, לא יודע מי ראה את הקרב על מידווי, אבל על התקפת פרל הרבר של היפנים, שהם העירו את הענק מרבצו, כי עד אז באמת ארצות הברית לא הייתה מעורבת, ומה שיפן עשתה דרך פרל הרבר, הם העירו את הענק מרבצו, במקרה הזה הם העירו את אברהם, שעד אז הוא לא, אין לו פוליס, אין לו מדינה, הוא יושב באלוני ממרה, תטיילת איתי שמה, בעלות השחר, עשינו שם את הזריחה, או בירח מלא, בטיול בירח מלא. אז, ומה שאברהם בעצם, הוא שם עם ענר, אשכול וממרה, הוא עוסק בענייניו. הוא שומע שלוט נשבע, ועושה פעולה פשוטה. תראו מה הוא עושה, אגב, בשתי פסוקים, אין פה פירוט יותר מדי גדול. וירק את חניכיו. אני יודע שיש מדרש שאומר שזה אליעזר, בוא נלך על הפשט. הוא לקח 318 חניכים, הוא לקח יחידה מיוחדת, ראשונה בצהל, ובעצם עושה, מה זה וירק את חניכיו? אז זה כמו שירת הים, נכון? אריק חרבי, מה זה בעצם וירק את חניכיו? ועושה להם אימונים. בשונה מהפעולה הראשונה שאפרת הציגה פה, שהם לא היו מקצועיים מי יודע מה, צריך לעשות אימונים, לא להתנשף בעלייה הראשונה. אז אגב, אריק חרבי זה, אז היו חרבות, וזה להוריק את הנדן. עשו אימונים. אז וירק את חניכיו, עשה להם אימונים. סידר את, בתוך קבועי הזמן שהיו לו, הוא הכין אותם ללחימה. ואז מה שהוא עושה, הוא לוקח אותם 300, הוא רודף עד דן, הוא מגיע מחברון, עולה לכיוון דן, רואה אותם כנראה באיזשהו מצב בלי מגננות, יושבים כולם בעמק עם אותו שלל שדיברתי עליו, כולל את לוט, ומה שהוא עושה, הוא ויחלק עליהם לילה. הוא עושה חלוקה לפלגות, הוא לוקח את היחידת קומנדו שלו, מחלק או חלוקה של הילה, חלק אומרים, והגיע באשמורת האחרונה, או שהוא חילק אותם לפלגות ובא בשלושה ראשים. בכל מקרה הוא הצליח ליצור אפקט מאוד גדול על אותם אנשים בוואדי. הוא אגב שיחק אותה המלאק לגמרי. ומה שהוא עושה, הוא רודף עד דמשק. כתוב משמאל לדמשק, זה כנראה לא מערבית. שמל בערבית, נכון, מה זה? צפון. כנראה מצפון לדמשק, תחשבו לאן הוא הגיע. אוקיי, עד חובה, משמאל לדמשק. והוא עושה פה מרדף, אגב, הרבה מהפרשנים אומרים שהייתה לו אופציה, מה שנקרא, לסיים את הגאולה כבר בשלב הזה, הוא יכל להיות, לקבל את כל העתיד, אבל הוא העדיף את הדרך הארוכה, חזר אחורה, ואז הוא מקבל את ברית בין הבתרים. אז זה בעצם הנקודה הראשונה, והיא קשורה ללוחם קומנדו הראשון שלנו, והעיקרון המקצועי הראשון של כוחות קומנדו, זה להיות עמלק בשביל האויב. מה שהם עושים לנו, לעשות להם, וזה מה שאברהם עשה להם. אגב, גם מי שמכיר את קרב עין ג'לוט בין הממלוכים, אז זה בדיוק אותו דבר, עושים אותם שם בעין חרוד, אך מקרי, ועושים שם התקפה דומה בין המונגולים לממלוכים, מי יודע איך ההיסטוריה היהודית הייתה נראית, לו המונגולים ניצחו בקרב הזה. תחנה שנייה היא נראה לי המוכרת.
אני גם פיקדתי ליחידת מגלן, ונהוג שם להקריא את הפסוקים של גדעון בטקס סוף המסלול שאנחנו עושים על ההר. בטח ירגו אותי על הביטחון מידע שאני מספר פה, כי זה אירוע סגור. אבל כי באמת זה האות והמופת של היחידות המיוחדות. 22,000 לוחמים, too much. תוריד. 10,000, too much. תרד למבחן המלקיקים. הולכים לעין חרוד, בעין או באלף, זה לא כך משנה. ובעין חרוד, כי אין כאלה שמפחדים, אז עושים להם איזשהו מבחן. אגב, בדומה מאוד לאיסוף לוחמים של מאיר הר ציון ושל אריאל שרון באותה תקופה, שהם הולכים ממש מכל היחידות ומביאים את הלוחמים הכי טובים לסיפור הזה, מכנסים את אותם 50. אז פה כנסו את אותם 300 מופלאים, ותראו מה הם עושים. הם מחלקים לשלושה ראשים, והם עושים פה הונאה טקטית אדירה, עם קדים, עם לפידים, ויוצרים איזשהו אפקט שהשלוש מאות כנראה עשו פה איזשהו אפקט של הרבה יותר משלוש מאות. ואיפה הם תופסים אותם? את הצבא הענק הזה של, מה, תראו מה זה, הם רבים כהרבה. לפעמים הרבה זה גם חיסרון, בעיקר כשאתה פרוס בוודי, ואתה עייף ויגע, ואתה בדרך, אתה לא מוכן בתצורה קרבית. וגדעון לצורך על מנצל את זה עד תום, וקל יותר לשלוט לפעמים על 300 מאשר על 22,000, לך תדע מה המקצועיות שלהם ולך תדע איך הם הולכים, ופה בדגלים או באיזושהי צורה הם עשו את זה, והם כמובן מכניעים אותם. ופה אני נכנס לנקודה השנייה, שהיא, אנחנו נחזור אליה, זה נבחרת מצוינת ומנצחת. אם אין לך את זה, אז לפעמים גדול הנזק מהתועלת. ואני חושב רגע, ואני חוזר רגע למה שאפרת אמרה בסוף, אני אחזור לזה עוד, כי ההטמעה הזאת היא הטמיעה את הערכים של הדבקות במשימה וחילוץ נפגעים וכל הערכים באמת שעיקרים לצה"ל, אבל את יכולת הקומנדו, יכולת שנתנו את העוקץ בהיבט המקצועי, אוקיי? ואנחנו נראה את זה עוד, וחלק מהמענה של זה, זה באמת חלק מהתהליכים היום שצה"ל עושה. אז עוד נבחרת מצוינת ומנצחת, ועוד דבר שאני חשוב לי להגיד פה, סוגיית העונה הטקטית, אז היה להם קדים ולפידים ושופרות, מה יש היום? היום יש טכנולוגיה מדהימה, תחשבו היום איזה הטיות ותכסיסים ועונות טקטיות, ועולם הסייבר ועולם מי מצוי בתחום, אבל היום אפשר לעשות הרבה יותר. אז תחשבו, אז הכי פרימיטיבי שבעולם, איזה אפקט ה-300 יצרו כשיש סינרגיה, יש סימולטניות, יש מפקד, יש תוכנית ברורה, יש נבחרת מצוינת ומנצחת. הבא זה שמשון, ואז תגידו לי, עכשיו אחד אמור לבוא ולצעוק, אבל אתם מפחדים להרים את היד כי בטח הכיסא יישבר, נכון? אף אחד לא נושם. אז לגבי שמשון, תגידו לי, היי, אמרת אין קרבות יחידים. אז אני סומך על זאב ז'בוטינסקי, שכתב את הספר שמשון, ושמעבר להיותו מדינאי, מעבר להיותו משורר, הוא גם היה סופר, אז לא יודע מי קרא פה את הספר שמשון. אז בספר שמשון הוא מתייחס לשואלי שמשון לא כשואלים באמת, אלא כלוחמים. צריך להגיד שגם אבא קובנר וחטיבת גבעתי גם מתייחסה לשואלי שמשון, שעד היום יש את שואלי שמשון, לדעתי זה גצר גבעתי, הם שואלי שמשון. אבא קובנר אגב כתב במילים הבאות, שואליו של שמשון שופשטו במרחב בנושאים השלהבת בליל, מעזה ועד גת, שוב נטוש זה הקרב לחירות ישראל, על חטיבת גבעתי דאז. אז מה? האמת היא שזה מצוטט מאבא קובנר, אבל יכול להיות שצודק. אז ניתן את הקרדיט לאבנרי, סגור ז'אבו. אתה מבחינתי חותן, אני בודק ערנות כל הזמן. אז בכל מקרה, אגב, יכול להיות שאבא קובנר יקריא את שירו של אבנרי. זה יכול להיות? בכל מקרה, שמשון, אני מביא אותו כדוגמה, לא להתחיל את הדיון האם זה היה באמת שואלים שהוא קשר להם את הזנבות, או שמדובר בחבורת לוחמים שהיו איתו, אנחנו לא נסגור את זה פה הערב, אבל מה שכן, זה שימו לב מה הוא עושה. אגב, שמשון עצבן הרבה אנשים, הוא עצבן גם את הפלישתים, התברר שהוא עצבן גם את שבט יהודה. אחת הטרגדיות הגדולות שקרו לנו בהיסטוריה, זה גירוש בעצם של שבט דן מצורה ואשתאול לצפון, קרו הרבה בגלל אותם שמות ששמשון עושה. אגב, השריפות גם שהוא יוצר, לא היה להם גבולות, כנראה שהם המשיכו להתפשט. ציר 38 די היום, כנראה לא היה כל כך מפותח, לא כשביל אש, וכנראה שהאש גם המשיכה לתוך הנחלה של יהודה. ובסוף הם גם מסגירים אותו, אפרופו תקופות סזון ותקופות חשובות אחרות. אבל בכל מקרה, מה שחשוב לי להגיד לגבי שמשון, שימו לב, כל הזמן יחזור, אנחנו נראה את זה גם בדוגמאות הבאות, בישב. מה זה העובדה שהוא שב לסלע איתם, אחרי זה הוא חוזר לעין הקורא, הפושט?
עושה איזשהו אפקט ובסוף חוזר. חוזר לביצרון, חוזר למקום שבו הוא מרגיש בנוח. וככה גם שמשון, עד שמסגרים אותו. אבל העניין שאני רוצה להדגיש פה, זה העניין הזה. ראשי תיבות של עמק, וזה משהו שחייבים להבין לגבי פעולת קומנדו. בשונה מכיבוש, שאחרי שליטה מבצעית יש שלב שאנחנו קוראים לו בצבא, טיהור מרחב, שעוברים בית בית ותת קרקע ותת קרקע, ופשוט מנקים את האזור. אוקיי? אם 24 שעות לוקח לגדוד לעשות שליטה מבצעית, לוקח לפחות עוד 72 שעות לעשות טיהור מרחב שאנחנו קוראים. זה התקפה, זה כיבוש, ממש לכבוש. בפשיטה זה אחרת. אתה משיג הישג מאוד מסוים, אבל אם אתה עושה הישג אחד, ובמקביל יחידה אחרת עושה עוד הישג, ועוד הישג, ועוד הישג, בנקודות ליבה כואבות, פעם אחת אתה פוגע להם בפיקוד והשליטה, פעם אחת אתה פוגע להם באיזה אתר צבאי ביכולת תילאות, פעם שלישית אתה פוגע להם בעוד נקודה, אתה בסוף מגיע לאפקט מצטבר. והאזור שבו אתה פועל עם למשל כמה יחידות קומנדו, במקרה של כפפות משי, שתי חוליות של רביעיות שהלכו לשתי נקודות שונות, הם קמים בבוקר, והאזור הוא אזור מוכה קומנדו. אני מזכיר פה, יש פה פורום ותיק, את שנת 2001, מזכיר לכולם את ההבדלים בין יום שאתה אפילו שומע על פיגוע אחד, ליום שאתה מתעורר ואתה פתאום שומע היה פיגוע בבוקר בגבעה הצרפתית, שעתיים אחרי זה בתלית הקומי, ואז בקינג ג'ורג' כשיש לך פתאום שלושה פיגועים בו זמנית, האזור מוכה קומנדו, זה לצורך העניין הרבה יותר משמעותי. אז לכן שמשון חשוב לי, כי אגב זה מה שהוא עשה, הוא הטריף את הפלישתים, גם את שבט יהודה, אבל פשוט הטריף אותם כי הוא יצר אזור מוכה קומנדו. אחד האהובים עליי כמובן, באופן טבעי, אני מניח שלא רק עליי, אבל דוד שבאמת המצביע דגול והמלך באמת הראשון שאיחד את ישראל ויהודה במלוא מובן המילה, כמובן אחרי שאול. אז דוד במסגרת, אגב אחרי שהוא נמשך למלך, הוא לא לקח את האוטוריטה, הוא חיכה לבנות את עצמו באבולוציה, והוא בעצם, יש לו שלב של סדרת פשיטות שהוא עושה. הוא אגב, הוא קונה את ליבם של אנשי יהודה ואנשי ישראל דרך הפשיטות האלה. הוא עושה את זה, אני חוזר לפושט ולאיש שפועל מתוך גרילה. הוא חייב לפעול במקום שנוח לו. ומה לעשות? דוד בורח מפני שאול. הוא הולך למערות בתל זיף, מה קורה? מלשינים עליו. מלשינים עליו לשאול, ושאול בא לסריקות, והוא הולך לעוד מערות ושוב מלשינים. והוא מבין שאין לו ברירה, אז לאן הוא הולך? הוא חוצה את ציר 38, ועובר לאחיש מלך גת. והוא יושב בציקלג, שלא מזמן מצאו את ציקלג, נכון, ג'אבו? ליד מחלף גת, בכביש 6. נכון, ליד יער מלאכים שם באזור. מעולה. אז אם מצאו את ציקלג, משם הוא פעל, והוא עושה סדרה של פשיטות, הוא עושה פה, אתם רואים פה את הסדרה. אגב, למה הוא לא מחיה אף אחד? כי הוא רוצה לטעת אצל אחיש את המחשבה שהוא עושה פשיטות למענו, והוא בעצם הפנה עורף לאחיו בישראל וביהודה, ובפועל הוא פוגע בעצם באויבים של ישראל ויהודה ומקל עליהם את הלחץ. וככה הוא גם קונה את ליבם, והוא גם קונה את ליבו של אחיש. אחיש לגמרי, הוא חושב שהוא נאמן, ואז הוא מחכה להזדמנות הנכונה והולך. ולכן הוא גם, שוב, לא מחיה אף אחד. גם פה, שימו לב, וישב ויבוא אל אחיש. הוא תמיד חוזר, הוא פושט, עושה את ההישג הנדרש, פה הוא עושה יותר מהישג נדרש. וזהו, אני פה מבקש גם להביא ציטוט מספר נפלא שנקרא עיונים בתנך של דוד בן גוריון. אז ככה הוא כותב, פה החלה הקריירה הצבאית של דוד, שהייתה מיועדת להביא אותו תחילה למלכות יהודה ואחר כך למלכות ישראל כולה. דוד החל בפשיטות מאורגנות על הגשורי ועל הגשרי ועל המלכי שהיו מציקים לשבטים העברים בקצה הדרום. כלומר, הוא בעצם מקל את הלחץ דרך צורת קרב שנקראת פשיטה, בלי לכבוש, לא צריך את העניין הזה להשאיר ממשל צבאי, אתה יכול לעשות הישגים מאוד גדולים, גם דרך צורת קרב פשיטה, שכמו שאני אראה, היא קצת נשכחה אחרי שנות ה-50 וה-60 בצהל, עד שכל כך מתרגשים מאיזה מבצע אחד, שקוראים לו מבצע חד וחלק בלבנון השנייה, כי כל כך הרבה זמן לא עשינו את הצורת קרב פשיטה, שזה כל כך מרגש, למרות שההישג, הוא לא היה באמת הישג מדהים, חוץ מוואו, באשכרה זה עובד האירוע הזה, הזרוע הארוכה של צהל וכן הלאה. טוב, אז זה עוצבת הפושטים של צה"ל. צריך את הכלי, הזה בתוך ארגז הכלים של צה"ל, שהוא כל כך חסר.
הבא זה כמובן יהודה המכבי, אני לא אעריך פה רק כדי להגיד כן מילה אחת. ופה בעיניי זה עניין עקרוני שהרבה טועים בו גם לצערי. בסך הכל כ8 קרבות של החשמונאים, מכירים, קרב בית צור, אמאוס ואחרים, פה זה למשל קרב בית חורון. אני רוצה להתמקד במשפט אחד שהוא כתוב פה באמצע, דבר כאן הוא שימסרו רבים ביד מעטים. אני שוב שם את העניין התיאולוגי שנייה בצד. למה זה כל כך קל שרבים יימסרו בידי מעטים, מעבר לנס? אז דיברנו על השליטה ועל הרבה דברים, אבל יש פה עניין מאוד מאוד יסודי שקוראים לו תחבולה. ויהודה המכבי היה תחבולן אדיר, והוא עשה את זה גם בקרב אמאוס, שהוא משך אותה מלטרון לכיוון הטף, ובעצם הלך ופשט על כל אלה שנשארו לשמור על הציוד, ולמרות שזה היה בעמק עם כל היתרונות של הסלווקים, הוא ניצח אותם, וגם פה בבית חורון, שהוא מביא אותם לאזור ההררי, הם לא יכולים להביא לידי מיצוי את כל האמל"ח שלהם, ואת הפילים שלהם, ואת כל שאר הדברים, והוא מביס אותם. וזה מה שהוא עושה, נותן בהם מכה אדירה. ובהקשר הזה, אני רוצה פה לדבר על הנושא הזה, שהלוחמי קומנדו, הם תמיד יהיו כשהאויב נמצא בעדיפות. כשמאיר הר ציון עולה לחברון, אם הם יודעים, והוא לא בא עם תחבולה, וידעו שהוא מגיע והוא לא מפתיע אותם, אז הוא יישאר שבוי, לא יודע מה היינו שומעים אחרי זה על מאיר הר ציון. ולכן התחבולה היא כל כך קריטית, כי אתה צריך ליצור עדיפות מקומית במקום שבו אתה פועל. אגב, זמנית, כי אם אתה לא זמני, אז מתישהו הם יביאו את האנשים שלהם, את כל העתודות. ולכן זה הסיפור של התחבולה. עכשיו, תחבולה, הרבה אנשים חושבים שזה הפתעה, וזה תכסיס, וזה סוגים של תחבולה. בגדול תחבולה זה מלשון חבל, רב חובל. אתה צריך להיות רב החובל של הקרב. זה התחבולן. תחבולן, זה לא משנה, האויב יכול לעשות כל מיני דברים. אתה כאילו מחזיק בו, תדמיינו את זה, כאילו עם חבל ואתה לוקח אותו ימינה ושמאלה. לפעמים אתה עושה את זה בהפתעה, לפעמים אתה עושה את זה על ידי הטעיה, לפעמים אתה עושה את זה באיגוף, ברתק, במלקחיים, כל פעם בשיטה אחרת. אבל לפעמים אתה מגיע למקום שלא דמיינו שאתה יכול להגיע, בשלג 21 קילומטר, לא יכול להיות שיש כוח שיודע. אגב, עשינו את זה גם בדמשק, שחצינו מרחבים בסוריה, שלא חשבו שרקם יכול לעבור. אז כל מיני דברים כאלה, זה נקרא תחבולה. אתה רב החובל של הקרב, וזה חשוב לכולם. תמיד תחבולה חשוב, גם לאוגדת שריון זה חשוב. אבל בוא נודע על האמת, כשאתה בא עם כל העוצמה הזאת, והטנקים, וכל העוצמה הזאת למרון הרס או לבינצ'בל, ואתה בא עם העוצמה, גם אם לא תהיה תחבולן, אתה לוקח. רק אל תבוא בענייני בטש כמו בלבנון השנייה. תבוא חזק. אבל הקומנדו, הוא תמיד לאויב יש עדיפות. הוא פועל במקומות שהוא בנתק מהכוחות. ולכן כדאי מאוד, בלי תחבולה הוא פשוט לא יהיה קיים. כי האויב ידע שהוא בא, האויב יחכה לו, והאויב יהיה בעדיפות עליו. ולכן הנושא הזה הוא נושא כל כך קריטי. הבא, אחד מהאנשים שבעיניי, הזכיר אותו פה קודם, דעתי מוסה פלד הזכיר אותו, אבל אחד מהאנשים הכי underrated בישראל בעיניי, זה שיש כל כך מעט מקומות על שמו, זה בעיניי תעודת עניות, אבל הוא הרבה בזכותו, כל מה שקורה, אגב, גם היחידה 101, והרבה דברים אחרים, אגב, והוא דוגמה מובהקת למסע שאנחנו עושים פה עכשיו המשותף, זה מתארים אותו כאחד שאכל כל הזמן בצל חי, היה לו כל מיני גינונים מוזרים, אז הוא אכל בצל חי והוא עמד עם תנך ביד. זה האיש, והוא כן ילך בתוך מרחבי ההיסטוריה גם של התנך ושל המצביעות בתקופת התנך, והוא ידע לקרוא את המילים האלה, והוא הראשון שהגיע, חבר, מה כל הזמן רק הגנה? או גדודי הפרדות בלוגיסטיקה וכן הלאה. חבר'ה, את הניצחון לא נשיג משם. והוא הראשון שהתחיל לדבר על מודיעין מדויק, הוא הראשון שבפלגות הלילה. אגב, למה פלגות ולא פלוגות? כי זה כוח שנבנה אד-הוק. והוא הראשון שאמר, חבר'ה, הפתרון הוא בהתקפה, לכו לכיוון צירי הנפט, לכו החוצה, לא בהגנה ולחכות להם. והוא הראשון שבעצם הוגה את זה, והוא לוקח את זה, פה במקרה יש את המפה של בורמה, הוא לוקח את זה גם למקומות אחרים בעולם ומוכיח את עצמו, הוא נפיל, הוא ענק שהקדים את זמנו בשנים. והרבה חוקרים היום, זה אגב הוא היה מאוד לא פופולרי בבריטניה, והיה מאוד נון קונפורמיסט, בדומה אולי לדוגמאות, זה גם אצלנו של כל מיני קצינים כאלה. ובן גוריון, אגב תדעו אנקדוטה, משה יגר בספר שלו על אורד וינגייט והציונות, הוא מזכיר שהוא הציע לו להיות הרמטכ"ל הראשון כשהוא הקים את צה"ל. הוא לא הספיק, הוא נהרג בגיל 44 בתאונה בבורמה, אבל הוא היה מאוד יכול להיות, אגב, לא יהודי, נוצרי,
ובן גוריון אמר לו, הם הבינו את המצביעות הענקית שהייתה אצל האיש הזה, שהביא בעצם בכלל את המושג הזה של חטיבות עומק, שהוא הפעיל אותם כמובן בבורמה, בסרטוטים שאתם אומרים כאן, הוא הלך למקומות החלשים ולצירי הלוגיסטיקה של האויב, גישה התקפית באתיופיה אגב, הוא גם הפעיל את הכוח הזה, את כל כוחות הקומנדו, אתם יודעים איך הוא קרא לזה? כוח גדעון, כי הוא חי את התנך. כשהוא הקים את הדבר הזה שנקרא ביצרון, הוא אמר להם שורו לביצרון אסירי התקווה. כשהוא שלח את המחתים שלו לקרב, הוא שלח כל אחד עם פסוק, בהשקט ובבטחה תהיה גבורתכם. זה היה איש, הסתובב עם תנך, הוא היה איש של תנך, הוא היה איש של היסטוריה ומצביעות אדירה. רק כדוגמה, זה כמובן סוגיית העצמאות של הכוח וחטיבות עומק. רק כדוגמה יש ספר נפלא שהוא קשה לקריאה, צריך להגיד, אבל מי שאוהב את התחום, של אופרה גרייצר, שנקרא שני צעדים לפני כולם, שבעצם היא מנתחת את כל התורה הצבאית שאורד וינגייט הביא מפלגות הלילה עד אתיופיה ובורמה בכוחות שהוא הקים, והיא מראה כל מיני מאפיינים מקצועיים, למשל סתם ההיברידיות, רק בניגה. ההיברידיות כי כוח פושט, הוא תוקף ומגן בו זמנית, כמו הטן שיוצא עכשיו לצייד, הוא יכול להתערף בכל רגע והוא יוצא לטרף. ככה הכוח הפושט, הוא כל הזמן יכול להיקלע עכשיו, תחשבו אפילו על המבצעים הגדולים, למשל מבצע השייטת שנתקל בזמנו באנצריה. הוא יכול כל רגע להיכנס תוך זירת מטענים, והוא יוצא לפשיטה להתקפה. לכן התוקף ומגן בו זמנית, והוא הבין את זה, הוא ראה את זה כבר בשנות ה-30 וה-40, פשוט מדהים, וזה עד היום, זה העקרונות של ההיבטים האלה. והרבה מהמושגים שלנו, מהמושגים שלו, אנחנו משמשים גם היום, תראו, זעזוע מערכות האויב, אני חוזר לאזור מוכה קומנדו, זה האיש. דיברו על זה גם, אבל היום אגב חטיבת הקומנדו, עוצבת הקומנדו, היא נקראת, נקראת חטיבה 89, על שם גדוד 89, אני לא נכנס לקרדיטים בהיבט הזה אם משה דיין כן או לא, אבל בפירוש, אגב, הפשיטה שלו בלוד היא ממש לא דוגמה בעיניי לפשיטת קומנדו, הייתה פשיטה, לא יודע, כל מי שלומד את הקרב הזה עם הנמר, הנמר, זה אירוע הזוי שחוצים עיר, יורים לכל הכיוונים ושלנו מה שנקרא, אז לא הייתי לומד מפה את בתי הקומנדו, אבל כן להגיד שבתקופת הקמת המדינה הבינו שיש צורך בגדודי קומנדו, ביחידות קומנדו פושטות, אז לא נכנס כרגע למקצועיות, עד כמה זה כן היה מקצועי ונגעו בתורה נכון וכן הלאה, מניח שהיחידה 101 היא דוגמה הרבה יותר מובהקת של הנושא הזה, והרבה יותר עבדו לפי העקרונות, לכן נדלג על זה. וזהו, אני גם נהנה מהעובדה שאפרת, וזה גם המקשר ככה, היא גם נגעה בדו-שיח הזה, באמת בספר הנהדר על מאיר הר ציון, אבל זה באמת אותו דו-שיח עם מישאל שחם, שאגב שימו לב מה הוא אומר לו, הרציחות הקטנות והליליות אינם סיבה להפעלתו של צהל הגדול, אף מדינה בעולם לא תציג תגובת צהל כצבא צבא סדיר על מעשה שוד ורצח, של מה שמכירים בעולם הפליטים המסכנים, אלא צריך משהו שהוא מתחת לסף מלחמה, לא משהו שעכשיו אתה מביא שבע אוגדות וכובש ועושה עכשיו ממשל צבאי בלבנון, אבל אתה עושה אבל מספיק אזורי מוכי קומנדו כאלה, אתה מעביר להם אולי משפר את ההרתעה, אתה יוצר הישג מאוד גדול, ומביא את התועלת בלי לשלם את המחירים הגדולים של מלחמה, וזה בעצם אותו דו-שיח, וכמו שאפרת אמרה שם על אם אתה רוצה לקרוא על ההיסטוריה או לעשות אותה, והוא כמובן בוחר לעשות, ואני חושב שפעולת קיביה היא באמת לא נכנס פה לעניין של תואר הנשק, כי זה גם משהו שצריך ללמוד אותו, אבל שם בפירוש מגיעים, אגב בספר ואימה הוא מראה את השוני שאריק שרון עשה בכוונות, בין מה שהוא קיבל מהמטכ"ל, בדרך כל פעם זה עבר איזשהו מסנן והכוונה טיפה השתנתה, הוסיף הרבה חומר נפץ ועוד כמה בתים לפוצץ וכן הלאה, אבל בסוף מגיעים לפשיטה על כפר, עושים הישג של פיצוץ בתים, של הריגת מחבלים, של מה שצריך ומנתקים מגע. דוגמה בעיניי מופלאה, שלמרות שהיו מעט, אבל אפשר להוציא פה דוגמאות בהקשר של העקרונות המקצועיים שעליהם דיברנו. מבחינתי אחד הדברים הכי חשובים בספר זה מה שמאיר הר ציון כותב בכיתה ב' על טרומפלדור לא מת, איזה שיר ילד בכיתה ב' כותב, וזה אני חוזר עוד פעם לעניין הזה, מי שבא לעסוק בתחום כזה שנקרא קומנדו ולא מוכן לעשות את המסע הזה של להחיות את אורד וינגייט ואת גדעון ואת אברהם ואת כל הדמויות המופלאות האלה בדרך, אז הוא יהיה איש קומנדו בינוני, אבל הוא לא באמת יפיק את הלקחים האמיתיים בהיבט הזה של מה שהיא נשמת אפה של אותו סוג לחימה ייחודי. עכשיו כדי להוכיח את הפואנטה
רגע, אז נקודה נוספת לגבי הקומנדו, יש ציפייה בקומנדו, וגדי אייזנקוט, הרמטכ"ל הקודם, כשהוא הקים את עוצבת הקומנדו, הוא כל הזמן הדגיש את זה. אני מצפה שאתם תשברו את תקרת הזכוכית של צה"ל. אני מצפה שתיקחו את צה"ל למקום הבא. בדיוק כמו הציפייה שהייתה מאותה יחידה 101, והיא גם עשתה את זה. טקס ההקמה, נכון, נכון, זה היה בדיוק העניין. ובהקשר הזה מי שיבוא היום לבקר גם בעוצבת הקומנדו ויראה את התמונות בלוח מפקדים, יראה את אותן דמויות שתלויות שם, כי הם באמת המופת והם המורשת של טרומפלדור לא מת. מתי הוא לא מת? כשאתה מחיה אותו בעשייה שלך היום. ובהקשר הזה אני חושב שיחידת קומנדו מעבר להכל היא אמורה כל הזמן לקחת אותנו ליעד הבא ולא הטריוויאלי והרגיל. עכשיו זה הפואנטה. אחרי שנות ה-50, אחרי ההטמעה שאפרת הראתה, זה לא בטעות שהיא התמקדה בסוגיית הסטנדרטים והערכים, כי בהיבט המקצועי זה הלך והתמעט, ופתאום יש איזו הבלחה במבצע חד וחלק, שבגלל שהיחידות האלה לא באמת, זה לא הייעוד הראשי שלהם, אוקיי? אז ההישג לא היה הישג מדהים, בעיקר עצם העובדה שזה יכול להיעשות, ובהקשר הזה אתם רואים עד כמה יש פה ריק גדול של התמחות בצורת קרב פשיטה, של יכולת ליצור הישג גדול בעלויות נמוכות, בלי כל האיומים האלה של מה תיצור ממשל צבאי וכן הלאה. והיום אגב, כשהאויב לוקח אותנו לאזור האורבני ומחייב אותנו לעשות גרילה נגדנו, באותם דוגמאות שנתתי ועוד הרבה, יכול להיות שיותר מתאים צורת קרב פשיטה, וכוחות שמתמחים בזה. אוקיי, והיום אגב, למשל בעוצבת הקומנדו, בכל צוות תמצאו חבלנים, בכל צוות תמצאו לורם, זה מקצוע חדש בצה"ל, של לוחם רפואה, הוא כמעט ברמה של פרמדיק, שעושה שנה הכשרה, והוא לוחם בכל צוות, כי אתה מבין שהצוות הזה, כמו בכפפות משי, יכול למצוא את עצמו לבד, בנתק מהכוח, והוא צריך עכשיו ליצור פעולה מצילת חיים, כדוגמה, והדוגמאות הן רבות. אם אני שנייה מסכם את הדברים, רצתי בעצם בדברים עצמם ולכן אולי לא צריך להאריך בהם יותר מדי, אבל באמת אלה בעיניי אולי 10 עקרונות המרכזיים שרצים באותו מסע, זה ממש מאברהם אבינו ועד היום. קודם כל יש צורך שבארגז הכלים של צה"ל יהיה כלי שנקרא עוצבת הפושטים של צה"ל. עוצבת הפושטים, זוהי עוצבת הקומנדו, זה כוונת המכוון. ויש לך מסה קריטית של יכולת להביא 3 יחידות, זה כמעט 1,000 לוחמים, לא רק 50. תחשבו איזה הישג גדול הם יכולים לעשות. בכל מקום שאתה פועל, גם אם אתה בנתק, אתה חייב ליצור עדיפות מקומית. דרך תחבולה, דרך הבאת קטלניות מאוד גדולה, דרך מיומנות מאוד גדולה של הלוחמים שעולה עשרות מונים על פני אלה שאתה פוגש במקום עצמו. העצמאות של הכוח שבנינו אותה בהיבטים גם של יכולות תקשוב, גם בהקשרי אש, ניוד, רפואה, חבלה, לוגיסטיקה, כל מה שאתם יכולים להעלות על הדעת, ואנחנו עובדים על זה כל הזמן. סוגיית המיומנות של לבנות נבחרת מצוינת ומנצחת, לכן כל הגיבושים, נכדים של חלקכם, ילדים של חלקכם, אולי חלק פה גם מהנוער, אבל באמת מוטיבציה אדירה של הנוער להמשיך ולהתנדב למקומות האלה, באמת המיטב של המיטב, זה פשוט מדהים לראות את זה, ואני זוכר גם, אני לא מאלה שמתרפקים על נוסטלגיה, אני חושב שהלוחמים של היום הרבה יותר טובים בהקשרים האלה, בהקשר המקצועי, והם דבקים במשימתם, והם באמת יופי של לוחמים, שרק מחכים להיבחן מה שנקרא, ובהקשר הזה מוטיבציה מאוד גבוהה, ואני גם ראיתי את זה כמגד בעופרת יצוקה, אין לי מה להלין. לא הגעתי ל-50% נפגעים, היו 10% נפגעים, נכון? 30 פצועים היו מהגדוד שלנו, אז המשכנו, לא חזרנו. זהו, סוגיית תחבולה, שוב, להיות רב החובה, אני חושב שזה עניין מרכזי, בעיקר של יחידות קומנדו, שזה חשוב לכולם, אבל הם לא יכולים בלי זה. אותו המעט שמחזיק את המרובה, האזור המוכה קומנדו שלו דיברנו, להיות המלך לצד השני, להיות הפתרון ולא הבעיה, שעכשיו יש איזה אירוע חילוץ מטורף כדי להוציא אותך, זה לא הכוונה, הכוונה היא שאתה תהיה הפתרון, וזה דרך מודיעין מדויק ותכנון קפדני, והרבה אימונים, וירק את חניכיו עד הקצה, ובסוף, אם אנחנו לא נמשוך את הפרדיגמה של צה"ל, אני אתן לכם אגב דוגמה קטנה, להראות לכם דוגמה לאיך אתה מושך פרדיגמה. הרבה מההכשרות שאנחנו עושים היום הם הכשרות של הכלל. היה עמת גצרים, עבודת מטה על הגצרים בצה"ל, באופן מדהים,
כל חטיבה פתאום פיקשה שהגצר יהפוך להיות היחידת קומנדו של אותה חטיבה. וזה רק מראה עד כמה באמת היה פה צורך אמיתי, צורך אמיתי שנמשך על ידי חטיבה מסוימת, והיא מושכת אחרי את השאר, בדיוק כמו שצנחנים עשו שנים רבות ועושות גם היום. ואם ככה שתי מילים אחרונות, אז אני חושב שהיחידה 101 זו הרוח שעשיתי להראות פה שרצה ממש גם לפני יותר מ-3,000 שנה, זו רוח שנושבת גם היום, אבל אני חושב שמעבר לעניין הערכי, אם בתקופה שהיחידה 101 הוקמה, זה היה מתוך אילוץ והכרח מאוד גדול של אי עמידה במשימה, אז אני חושב שהיום הסיפור הזה צריך להתחדש לא רק בהיבט הנורמטיבי אלא גם בהיבט המקצועי של מקצוע הקומנדו, כי יש צורך מבצעי גדול לארגן את הכלי הזה ולצרף אותו לארגז הכלים המאוד חזק של צבא הגנה לישראל. תודה על ההקשבה. אך מפה למישהו, זה לא מתוכנן ולא... מוישה, אל תפריע לי עכשיו. לפני 9 שנים, לפני שמאיר הרציון נפטר, היה אחד שהרגיש שהאיש שאבי בלוט אמר שהוא הקדים את דורו, האיש הזה הרגיש שווינגייט מוזנח, נשכח, מוסתר. קם משה הרציון, יושב איתנו פה, ואמר אין דבר כזה, והקים את המושג שנקרא יום וינגייט, וזה יום שמוקדש כולו לסיפור של וינגייט, לתעוזה של וינגייט, ליצירתיות של וינגייט. מגיע לו הרבה הערכה והוקרה.